שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום חמישי, העשירי למרץ 2016. אני מקווה שהליקוי עבר עליכם בשלום ושהשינויים הם שינויים חיוביים אם אתם מרגישים אותם וזה נוגע לכם במפות. אני יכול להגיד לכם שהאנשים שקרובים אליי וגם אני עברנו לא מעט בימים האחרונים שינויים משמעותיים ועמוקים. תנו לזמן הזה להיפתח לאט לאט כמו עלי כותרת של פרח גדול. אל תמהרו את זה, אל תחליטו החלטות עדיין, תיקחו את התחזית שלי לחודש הקרוב, חכו עם ההחלטות האלה לסוף החודש. ובינתיים בואו נדבר על היום הזה. אז ככה, קודם כל הירח בתלה, אנרגיות לאיות, אנרגיות ככה מתפרצות קדימה, זה יום אנרגטי שככה נראה אפילו טוב לעבודה וטוב במצבים עסקיים, כי אנחנו מתקרבים למשולש עם שבתאי בערב, אבל הלילה עצמו הוא לילה דרמטי, צריך להיזהר מדרמה. אם נשארים מאוחר ערים, יש מרובה לפלוטו בשמיים, נשים לב לא להיות אינטנסיביים מדי, יש גם צמידות לאורנוס. זה זמן שבו אנחנו יכולים להרגיש האינדיבידואליות שלנו והייחודיות שלנו ואיך שאנחנו חושבים, זה נורא נורא חשוב. אנחנו צריכים להיות לא אובססיביים לגבי זה ולהישאר גמישים ולהבין גם את דעתם ומחשבתם של אחרים. מרקורי בדגים, צמוד לנפטון, מה יותר נפטוני ודגים מזה? אנחנו קצת יכולים לאבד במחשבות, במילים שלנו, באיך שאנחנו מנווטים את החיים שלנו. לא הזמן הכי טוב לעשות תוכניות, אבל כן זמן טוב להקשיב לרגש ולהקשיב לבפנים, פשוט להיות רכים עם זה. יופיטר במשולש לפלוטו, אנחנו מתחילים תקופה שבה אנחנו מקבלים את הדלק כדי לרוץ קדימה. זה בעצם נותן לנו את האומץ, את הכוח ואת ההתלהבות להצליח ולקחת מנהיגות בחיים שלנו. שיהיה לנו יום מאוד חיובי ואנחנו ניפגש מחר, להתראות.